אגף אותו מצפון. תחשוב כמה שאפשר יותר צפונה למעלה למפגש. שלוש, 10 מייל, ווייפוינט אחד. אחר פנייה שמאלה או לווייפוינט 2, או כל מה שאתם יכולים להגיע לאזור המטרות. פטיש אחד מולכם, שתי מיגים, גובה אחד. אולי גווטה, כי ממש חסרה לו כנף. מולך על האף, גובה 2. פטיש 3, נראה שאני חלפתי אותם, כולם מאחוריי, ממשיך למטרות. איזה הפנטום? We've got a friendly. 12 o'clock, 6 miles. פטיש 2, אמיר, על התשע שלך, מגיל 21, גובה 2. אתה מסתובב. סוגר עליך. יש כאן מיג מעלה, מעלה בדיוק חולף עכשיו. אה, וזה אתה. וזה כניס עליו אם יש לך. פטיש 3, אני פלפל לכיוון המטרות. כניס עליו אם אתה יכול. אני נתן. אני נתן 13. פטי 3, אתה נקי. פוקס 2. תוצאה. Bandit is going down. תוצאה. הוא חלף מתחתיו מעליי. עוד מטרה לתשע שלך, גובה 3. T3 פונה לכיוון המטרות, waypoint 4. אמיר מולך, גובה 4. זה פנטום. Mud on our nose, mud on our nose, SA2. לידו, גובה 6. שמאל ימין שלו. בקר, שמאל ימין שלו. שמאלה, חלף אותך שמאלה. איבדתי אותו, אני חוזר לנתיב. מולך גובה 3. אתה עוד פה? היא 3 מול הגשר שלי, נכנס לתקיפה. יש אחד שנוחת, עזבתי אותו. פוקס 2. איך תהי? טוב, אני חוזר לנתיב, איפה אתה? עכשיו אני... תשע ראש, לא הצלחתי להטיל את זה באזור המטרות. 18 מייל. בקר, יש עוד מיגים באזור? לא, את הסועד אני מחכה לך. יש מיג אחד שפטיש 2 כרגע מבצע עליו. תן לג'סטר וי על הקרקע, לאן אתה מכוון? תן לג'סטר וי. הוא לא נתן לך וי? And captured. לא טוב. פטי 3, טיל עליך, טיל עליך מכיוון משעה 9. יש על השש שלך, על השש שלך מגיע. תכף אתה תותחים עליו, תכף אתה תותחים. מבין את ה-60 מיליון קאביץ 2? אוי, התנגשות! טוב, בואו תחלצו אותי בשבי. זה שטות.